מבקש להודות ולהביע את הערכתי הרבה לכבוד נשיא המדינה, שבאמת מצא זמן, למרות שיש לו לוח זמנים צפוף, ביקור משפחות שכולות ופצועים, והוא מצא את הזמן לבוא ולהוקיר ולהעריך את אנשי מגן דוד אדום ולהגיד להם מילה טובה. למרות הזמן הקצר, אני באמת מודה לך, אדוני הנשיא, אני מעריך את זה מאוד מכלל. אתה יודע כמה העם אוהב אותך, אתה יודע כמה אתה אהוב על העם, ותודה שאתה מחזיר גם אהבה לעם. זה לא פחות חשוב. אני מודה ומעריך אותך, אדוני הנשיא. אדוני מפקד מגן דוד אדום, אני הולך ועובר אצל כל המשפחות השכולות, לאחר מכן בכל בתי החולים, ואני מבקר בשני מערכים שהם כל כך חשובים בעיני הציבור כולו וכל כך מכריעים בשמירה על ביטחון המדינה וביטחון אזרחיה. זה כוחות הביטחון, צה"ל והמשטרה ומגן דוד אדום. אנחנו רואים זאת בנשימה אחת, ברוכים תהיו על כל אשר אתם עושים למען אזרחי מדינת ישראל, למען מדינת ישראל ולמען כל אותם אלה שצריכים כל כך את העזרה שלכם, גם מזמנים שבהם לא פשוט להגיש עזרה. תודה רבה לכם בשם כל עם ישראל. אני רוצה להגיד לך, שיש פה מוטיבציה רבה של הצוותים, יש פה מורל גבוה, יש פה אורך נשימה שהוא בלתי רגיל של צוותים, יש פה אימהות לילדים קטנים, יש פה נשים שעובדות והבעלים שלהם הם גם עובדי מד"א. הם מתחלפים במשמרות ממש ומגדלים ארבעה ילדים ושלושה ילדים, וזה היופי של התחנה הייחודית הזאת כאן באשדוד, אבל זה קורה כמעט בכל מד"א וכמובן בשירותי אדם, בהדרכות ובשירותים נוספים שמגן דוד אדום נותן. יש שתי מערכות במדינת ישראל, אני רוצה לומר לכל האנשים נמצאים פה, שתי מערכות במדינת ישראל שהעם בישראל רואה אותם כצבא העם. זה צבא הגנה לישראל וזה מגן דוד אדום. כל הכבוד, כל הכבוד. שלום. שלום רב, שלום רב, שלום רב, שלום רב.